העובדה שממשלת ישראל קבעה ייצוג הולם במשרדי ממשלה לאוכלוסיות שונות כבר ב-2007, לא אומרת שהיא באמת עומדת ביעד. אמי פלמור, מנכ"לית משרד המשפטים בשנה האחרונה, פועלת ללא לאות לקידום הגיוון התעסוקתי במשרד. אני מעסיקה 4,000 עובדים, אני רואה את עצמי כבעלת מפעל גדול שפרוס בכל רחבי הארץ, ממסעדה בצפון עד באר שבע בדרום, ואני צריכה לחשוב למי אני נותנת עבודה, מי מיוצג בתוך המשרד שלי. התפיסה הזאת בעצם הובילה אותי לחפש כמה שיותר נציגים של כל הקהילות שפועלות במדינת ישראל, כדי לראות אותם יושבים במקומות המשפיעים והחשובים שיש למשרד המשפטים. מי זה הקהילות האלה למשל? חשוב לנו לראות את האזרחים הערבים והדרוזים לוקחים חלק בעשייה שלנו. חשוב לנו לראות את האוכלוסייה החרדית שרק נכנסת עכשיו לשוק העבודה, חלק ממקבלי ההחלטות במשרד שלנו. חשוב לנו לשלב את בעלי המוגבלויות. אני גם משוכנעת שהשירות הציבורי הוא זה שצריך לתת דוגמה למגזר הפרטי. חשוב לי לקדם בדרך הזאת גם ערכים של לכידות חברתית, גם תחושה של שוויון הזדמנויות, גם לשפר את האמון כלפי הממסד. אני חושבת שחלק מהניכור כלפי הממסד נובע כשאתה חושב ששם יושבים האחרים. ולכן יצאנו לחזר אחרי העובדים, לבוא אליהם. עשינו כנס גדול בחיפה כדי לקרוא לאוכלוסייה הערבית, הדרוזית והצ'רקסית. הבאנו לשם את בכירי המשרד, מהיועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה, הסנגור הציבורי הארצי, משנים ליועץ, כדי לבוא ולהצהיר, זה חשוב לנו, זה ערך, זה דבר שישפר את השירות שאנחנו נותנים, זה דבר שיעשיר את השיח המקצועי במשרד המשפטים. ודווקא למועמד כזה אתה צריך להתחיל ולספר לו על מקום העבודה. אחד הכלים העומדים לרשות העובדים במשרד המשפטים הוא סדנת הראיון הרב-תרבותי. את הסדנה הזו עוברים כ100 עובדים, המראיינים את המתמחים, ומעבירה אותה עמותת קו משווה. אנחנו בעצם הגענו היום למשרד המשפטים להעביר סדנה למנהלים הקולטים של עובדים בהתמחויות. אנחנו בעצם באים להקנות להם ידע בנושא של רעיון רב תרבותי, מבוסס על שאלות התנהגותיות, על מנת בעצם לבטל או לצמצם ככל שניתן את ההטיות שיכולות להתקיים ברעיון העבודה, ובעצם לייצר רעיון הוגן כלפי המועמד שמגיע מחברת המיעוט, המועמד הערבי, הטלנט הערבי, לאפשר הזדמנות שהוא יבטא את עצמו ולבחך ולראות את מידת ההתאמה שלו לתפקיד. צריך להתחיל את הרעיון הזה ולשבור את הקרח באיזשהו מקום, כי זו סיטואציה מלכתחילה לא נוחה. בדרך כלל הרעיון הכללי שמשתמשים בו זה הרעיון ההתרשמותי יותר, שבעצם עלול לפספס מועמדים שהם פחות מוחצנים, יותר מופנמים. כשאנחנו מדברים על הטלנט הערבי או על המועמד הערבי, הוא יותר בדרך כלל יותר מופנם, ועל כן אנחנו באים ומציעים למנהלים לאמץ את הרעיון ההתנהגותי, שהוא בעצם בא ושואל שאלות על העבר, על הניסיון, על הניסיונות העבר של המועמד, על חוויית החיים הקודמת שלו, ומשם להסיק את המידע שאנחנו רוצים להסיק אותו. אני מזמינה את כל האקדמאים הצעירים שמחפשים היום את דרכם בעולם העבודה. קודם כל מזמינה אותם למגזר הציבורי, אבל מזמינה במיוחד את אותם צעירים, ערבים, חרדים, בעלי מוגבלויות, שיותר קשה להם להתקבל, לנסות ולהתמודד על המשרות הפנויות במשרדנו. תעקבו אחרינו בפייסבוק, תעקבו אחרינו באתר משרד המשפטים, תעקבו אחרינו באתר נציבות שירות המדינה. אני מבטיחה לכם שאנחנו באמת ובתמים רוצים לקבל אתכם למשרד שלנו.